הפסדתי אותו טיפה, נייס. עוד אחד מאחוריו גם. אחד מימין. ואחד קרוב, אחד קרוב, אחד קרוב! סבבה, כן. פאק, אני וואן, אני זורק מתרפא סטן אבל. אחד. אני מתרפא זורק בגז, סטן אני אחר. מתרפא בגז. נתתי את שני אני הסטנים. לא יכול להתרפות בגז! וואט דה פאק, אני מתרפא. וואו, איזה התרפות ארוכה היה לי עכשיו, אני גם חייב לטעון, זהירות. כן, אני זורק נהנים פשוט. אני מסתכל. לא רואה אותם. הנה, דוחף אותנו עוד רגע נראה לי. לא. סבבה. פה גם באמצע. הורדתי את הרכבת, יש עוד אחד. דאון. אחד בלי ארמור. הורדתי, נייס. סיימתי אותו. חבר שלו קצת פצוע, ממש קצת. אין לו אמור. על הרגליים אפשר לראות. דאון. תסיים אותו, יש לו סלפרס נראה לי. כאילו, סיימתי את חבר שלו, נייס. זרוק קצת ארמור, אם יש לך אקסטרה. עוד קצת, כן. שדרקתי 3, יש עליהם עוד. בואו נעשה להם לוט. אני זורק פה אמור בוקס. אני עושה לך פה טיפה מהצד, אוקיי, סבבה, אני בא אליך. זרקתי אמור בוקס. לקחתי. בואו לפה נראה לי. ממש יהיו כאן. אני רואה סנייפר אחד מסתכל עליי, נורפיסט. נורפיסט, מולנו. כאן. אוקיי. כן, אני רואה מימין, כן, אוקיי, גם ימין, מפה גם הוא ימין, גם ימין. אין לו אמור? דאון. יורים עליו גם, לא יכול יורים לסיים עליו, יורים עוד, בוא נתקרב, יורים שם. וואט דה פאק, ירו פה, היה פה ירייה משמאל, אבל הנה. הנה. ויורים עליו גם מימין. הורדתי אותו, כן, שיסיימו אותו. מפה, נכון? כן. ויהיה לך מימין יותר. מימין יותר. דאון אין לו אמור קצת בימין. יכול להיות שזה שפה עדיין אפ, נראה לי זה שפה עדיין אפ. אוקיי, בשמאל, אני מחזיק את כן, הימין, עושים אני אותו. מחזיק את הימין, תחזיק את השמאל, אני מחזיק את הימין. הורדתי אותו. אחי קרוב אליי, הורדתי אותו. אוי, איזה קוויק סקופ. רק הרחוב. רק על האבן הזאת, זוכר אליו. כן, סיימתי את זה והאחרון, זהו, איזי. וואו, הבאתי לאחד, היה פה עוד אחד קוויק סקופ עליי, הבאתי לו. הולי פאק, 2 יריות לראש.